שלום לכולם, הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה להמליץ לכם על הקונטר סטרייק החדש. עכשיו בואו נראה לכם בדיוק איך אני משחק. כפי שאתם יודעים, המשחק הזה אפשר לקנות אותו בסטים ב-$14. $14 זה כלום. אני באמת לא נצח אם גם להוריד דמוים מסטים וגם לקנות בסטים. יש שם הרבה מאוד, למשל Call of Duty Modern Warfare 3, הוא עולה שם רק $14 וזה 50 ומשהו שקל, זה כלום. ובדרך כלל בחנויות זה עולה 200 ומשהו, אז אני באמת ממליץ לכם שם לקנות את זה בסטים, כי זה באמת מדהים, ואתם יכולים גם להוריד שם דמוים. ואני בחרתי להראות לכם היום את המשחק הזה, כי הוא משחק מאוד חדש, הוא משחק באמת טוב, ועכשיו הוא מאוד נדיר בעולם. אז הנה, בדיוק אני אראה לכם איך זה נראה. איך אני משחק בזה? אתה יכול לקנות רובים לאותו רגע? כל אחד יש כסף? זה באמת משחק טוב. אני יכול גם להחליף אותו. אתה יכול להחליף אותו, להשיג לו נקודות ואתה משיג פי שתיים. ממש מגניב. זהו להיום, נתראה בתוכנית הבאה כמובן, ובתוכנית הבאה אני אראה לכם עוד משחקים שאני משחק, אז להתראות.